בוקר של בחירות, מה שלומך, עדי גורן? היי, בוקר טוב, נועה קדמן. אני מאוד מתרגשת להקליט פרק ראשון. על מה אנחנו רוצות לדבר, עדי? על הילינג, אבל באמת מהנקודת מבט, מהנישה המאוד מאוד ספציפית שלנו, ממוקדת גוף ותנועה מודעת, ריקוד מודע. ממש כאילו התפקס בעצם מהזווית ששתינו עוסקות בתחום הזה כבר הרבה שנים. אז אני בעצם מלמדת היום ריקוד מודע בהשראה של יוגה וטאו וקונדליני יוגה, וככה מערבת המון שיטות שעברתי במהלך חיי, ביניהן שיטת ניה. ולפני המון שנים עדי הייתה מורה לניה מדהימה, ואני פשוט נכנסתי לשיעור ראשון עוד כשהיית בהולמס פלייס שיעור, ואני זוכרת שפתאום בבת אחת ממקום מאוד של כושר ושריפת קלוריות וכוח, הרגשתי את כל הנוקשות באזור בית החזה ואת הנוקשות בפנים, והסתכלתי על עדי שהייתה חופשייה וחייכה והפריחה נשיקות, והבנתי פתאום שאני נמצאת באיזשהו כלא. והכלא הזה הרגיש, הכוח הזה והשרירים החזקים והקוביות בבטן והכל פתאום הרגיש באמת תקוע, ומאוד מאוד רציתי להגיע ליכולת שלך, עדי, להיות באיכויות אחרות של תנועה. ובעצם שם אני חושבת התחיל המסע שלי להבין שהשיעור שלך, שאת הגשת אותו אז, הוא בעצם סוג של ריפוי קבוצתי אדיר, ושם זה הפך להיות השיעור החשוב ביותר שהיה לי כל שבוע. זו הייתה השעה שהייתה הכי חשובה לי. כי את באת מתחום של פסיכותרפיה גופנית, נכון? הרבה הרבה שנים לפני הייתי נורא מנותקת, כלומר הייתי פעם, באתי מפסיכותרפיה גופנית, אבל המון שנים התנתקתי מזה, אפשר להגיד שהתנתקתי מהגוף. ובאתי אליו מכיוון של מראה חיצוני, של רזון, של שרירים, של חיטוב, של איך מסתכלים עליי. הייתה לי הרבה מאוד, בדיעבד אני מבינה, שנאה עצמית בסוג תנועה שנתתי לגוף. והמפגש הזה בשיעור שלך בעצם אמר, נתן לי להבין שאם אני רוצה להביא ריפוי, אני יכולה לעשות את זה בקבוצה, בכיף, במוזיקה, בתנועה, ושם באמת התחיל המסע שלי. אז אני זוכרת שאני אז ארגנתי את הקורס הכשרת מורות הראשון, והדבר הראשון זה שאני ראיתי רוקדת מדהים, שבעיניים שלי נראתה לי מאוד מחוברת לעצמה. ניגשתי אלייך אחרי השיעור, ובטח השתמשתי במילים, את חייבת! את חייבת לעשות את הקורס הזה. נכון. אז את אמרת לי שאת עוסקת בשירה, ושאת כרגע מחויבת מאוד לתהליך ההתפתחות שלך בשירה, ואולי באיזשהו שלב עתידי, אבל לא עכשיו. אז עדי, אולי את תספרי בעצם על מה בוער לך לדבר, למה הפודקאסט הזה חשוב לך עכשיו. התחדש הקשר בינינו בעקבות כל מיני תהפוכות שנוצרו מפודקאסט אמריקאי שנקרא The Deeper Pulse של קנדיס שוטר. שתינו התראיינו לפודקאסט שלה, והעוצמה גם של הראיון וגם של ההזנה לפודקאסט שלה עשה לי משהו כמו ממש חינוך וחיוות מחדש של הרבה מאוד תפיסות. אבל עכשיו אחרי השביעי לאוקטובר זה מרגיש לי ממש רובד אחר של חשיבות. למה? אנחנו חיות במצב שבו כל התפיסות שלנו וכל העקרונות שלנו לגבי ריפוי בתנועה, ריפוי עצמי בתנועה בתוך המרחב קבוצתי, מטולטלות. קיבלנו מכה שכל אחת מאיתנו והרבה מאוד אנשים בעולם התנועה היו צריכים להתמודד עם היום של אחרי,
איך אנחנו ניגשים לריפוי עצמי עכשיו, כשהטראומה מתרחשת עכשיו ברמה הקולקטיבית, אצל חלקנו גם במעגלים האישיים, האישיים מאוד, ואיך אני ניגשת אל קבוצה, כשגם אני חווה את הטראומה, כשגם אני מזועזעת, איך אני מכילה קבוצה. גם השאלה של הריפוי, מה המשמעות שלו, אם עד עכשיו האמנתי שאנחנו מרפאות טראומות עבר, פאק, מה הולך פה? מה הולך פה? כן, אז אני ככה רוצה להוסיף עוד כמה שאלות, אולי שנובעות ממה שאת אמרת, כמנחות או כמחזיקות מרחב, שבאמת אני חוויתי שאני, יש לי מרחב שאני מחזיקה קבוצה, ואז קורה הדבר הזה שהוא בלתי נתפס, והוא overwhelming לכל המערכת. וכשאני אומרת כל המערכת, אני מתכוונת ל-body mind שלנו, כלומר המשולב, כי אני לא רואה באמת הבדל. כלומר, איך שאני זזה, איך שאני נושמת, זה מי אני. אז פתאום הרגשתי, בגלל שאני כל הזמן מחוברת לכלי הזה, אז ממש הרגשתי איך הוא overwhelmed. ואני חושבת שאני המשכתי ללמד, אני חושבת שגם את המשכת ללמד כמעט, זאת גם תגובה שכל אחד בוחר, כל אחד או אחד שעוסקים בתחום הזה בוחרים אם להמשיך להחזיק את המרחב, להמשיך לרקוד, אם להמשיך לנוע ולהניע את כל המערכת הזאת. ומה שרציתי להגיד זה שבעצם התפיסה הזאת כמחזיקות מרחב, אצלי מאוד פתאום הרגשתי שאני עצמי, כמו שאת אמרת, אני לא יכולה להגדיר שאני מחזיקה, כי אני מפורקת. בדיוק, בדיוק. אבל דווקא שם המפגשים היו בעוצמות שהפתיעו אותי ממש, כלומר, כמות הרגש והבכי שהשתחררה ושלא השתחררה לי לפני זה, ושל הרבה רוקדות, והביחדנס הזה, הרגיש לי כמו המילה שאנחנו מנסות להבין אותה, כמו ריפוי. אבל ריפוי לא במונח של I'm all better now. כי זה גדול מדי כדי שאני אגיד I'm all better now. I'm not better, אני לא בטוב. אבל משהו במפגש הזה, שכולנו מחזיקות אחת את השנייה, זאת הייתה התחושה שלי. הראה לי שיש עוד המון רבדים לדוגמה, למערכת העקרונות שחשבתי שיש לי על כל מה שאנחנו עושות. אני כבר הרבה שנים מאוד מאוד סקרנית ומתעניינת ולומדת ומגלה על עצמי ועל נושא הטראומה וגם הטראומה הקולקטיבית, ואני חושבת שלהגיד שאנחנו בוחרות לא ללמד זאת לא באמת בחירה, זה חוסר מסוגלות. זאת אומרת שכשהטראומה כפי שאנחנו חווינו אותה, ההלם של השביעי באוקטובר, החוויית annihilation, הפחד הנורא גדול, התחושת חוסר ודאות, ללכת אל מקום שהוא של שגרתי, של ללכת ולהגיש שיעור, זה לא הדבר הטבעי לעשות במצבים כאלה. גם כשיש אזעקות, היו אזעקות, גם כשאנשים, יש מקומות שאין בהם מקלט. זאת אומרת, הבחירה היא לא באמת בחירה, המציאות מתחילה למסגר בחירות, ובתוכם, גם אם יש לי את ה-so called בחירה, לפעמים אין לי מסוגלות בגלל שאני הגבתי לטראומה שקרתה, אז השאלה היא באמת איפה החוסן. אז אני רוצה רק להגיד את השיעורים, שהעברתי את השיעורים כרגיל, ובשלב מסוים גם הוספתי עוד שיעורים. אבל אצלי זה נובע מזה שכשטראומה מתרחשת, החוסן שלי בולט, וכשימים הם כסדרם, אז אני מתפרקת. זאת אומרת, זה כל אחד והתגובות שלו, ואיך הוא מתמודד עם מצב של אקסטרים. אני רוצה לדבר על
על העניין של הנשימה, של לא להיות מסוגלת לנשום, של הלבנה הזאת שמתיישבת על החזה, וזה לקח נראה לי כמה שבועות עד שהמועקה הזאת התחילה להתרווח ולהשתחרר. ואז הנושא הזה של איך אני עכשיו נושמת, איך אני נושמת. אז אני חושבת למה עכשיו שלך בעצם, ממה שאני שומעת, אז מאוד מתחבר ספציפית באמת לטראומה, לקולקטיבית האדירה שאנחנו פה בישראל חווינו, ואז ה-healing דרך הגוף והתנועה המודעת והריקוד המודע, איך זה, איזה צורה זה מקבל, או מה אנחנו למדנו או לומדות עדיין, כן, ומרגישות שזה יכול להיות לתועלת, א', לכולם, אבל כמובן כל מי עוסקים בתחום הזה, כי אני יכולה להגיד על עצמי שגיליתי שהמון דברים שהתאימו ללפני השבעה באוקטובר לא התאימו פתאום, והייתי בדיוק. צריכה תוך כדי תנועה, ממש, literally, לעשות update ולחוש מה אפשר, מה לא טוב לי עכשיו, או לקבוצה, איפה אני צריכה להיות הרבה יותר רגישה. ואם אני חושבת על הנושא שאנחנו רוצות לעסוק בו של ההילינג, אז באמת הפיין טיונינג הזה, שאנחנו רוצות כן להביא הילינג או ריפוי, או מזור כלשהו באיזשהו לבל, אפילו אם זה לא ה-all better הזה, כלומר באמת, אני חושבת שבשבילי, זה להבין שזה לא, הנה סיימנו ריפוי, אלא אני עוזרת כל יום מחדש להוריד את סף הטראומה שנאגרת לי בגוף הפיזי. זה כל מה שעלה לי. אמרתי, כל יום אני צריכה לרוקן את הזבל. זאת הייתה התחושה. וגם הגוף שלי יתחיל להגיב או להתנהג בצורה שהיא לא מוכרת לי. אז זה כאילו תחושת החוסר שליטה בכל מה שמתרחש מסביב, גם בא לידי ביטוי בגוף, כאילו קיבוצי שרירים במקומות שאני לא מכירה, כאבים של שרירים במקומות שהם אולי יותר מועדים לפורענות, אבל ממש קשה. זאת אומרת שכל המערכת הפיזית שלי הגיבה מאוד חריף, ואני רוצה גם להגיד למה, שזה גם היה מעניין. זאת אומרת שאם המבנה של השיעור אחרי השביעי באוקטובר, היה לי מאוד מאוד ברור שאין מצב עכשיו לשום תופים, כלום, שום מקצב, רק אנרגיה מהמוזיקה בדיוק, כשהיא מלטפת, זורמת, מרככת, כמו מישהו שמאוד מאוד, ילד שנפל, עכשיו כל מה שצריך זה רק לחבק אותו, להחזיק אותו, ללטף אותו, זה הכל. אי אפשר עכשיו להגיד, יאללה, בוא נקפוץ, בוא נרוץ, זה ממש לא במקום. אז היו איזה 10 ימים של מוזיקה כזו, ואז התנועתיות שמתאימה למוזיקה הזאת עושה משהו במערכת של השרירים שלא עזרה לשחרר. ואז תלמידה שלי אמרה, אני מתגעגעת לחלק האקסטטי של השיעור שאני פשוט משתוללת. בדיוק. ואז גם הבנתי את הכוח של החלק הזה. אבל החלק הזה מצריך לא לקפוא תחת הכאוס. זאת אומרת שכשיש מוזיקה כאוטית, יכול להיות שאני פשוט ארצה להתקרבל כמו כדור על הקרקע, כי זה דה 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 דה, לא מסוגלת כרגע לרקוד את זה, אני רק רוצה להתחבא מזה. אז זה גם השאלה של how do I introduce, איך אני עכשיו מחזירה עוד רובד של כמקצב אל תוך הגוף, וכמה אנשים מסוגלים להכיל, וגם התקשורת עם הקבוצה. אני דיברתי את כל השאלות האלה, שבעיניי זה היה עוד רובד של ריפוי, להגיד אני בכוונה משתמשת במוזיקה רכה, כדי שאנחנו נוכל לנשום ולרווח מקום.
ואם אני מוסיפה שהיום מוזיקה קצת יותר קצבית, ואתן מרגישות, מישהי מרגישה שזה לא טוב לה, שזה עושה לה קצת טריגר, זה מלחיץ אותה, זה מסעיר אותה, היא מרגישה חוסר שליטה, אז נורא נורא ברור לי שאף אחד לא תגיד, עדי, כאילו, המוזיקה הזאת היא לא טובה, הרי זה התקפה, זו תחושה של התקפה. המוזיקה מתקיפה אותי, אני מתקיפה את עצמי, למה אני לא בסדר, למה אני לא יכולה לזרום עם המוזיקה הזאת? אז ההנחיה שלי הייתה, תקרצי לי, תעשי לי כזה, אני כבר אבין ודפדף עלה עם המוזיקה. אבל זה קרה רק פעמיים בכל התקופה שאחרי. אבל זה קרה, זאת אומרת שזה היה משמעותי להגיד את זה. כן. להנחיר. אז אני חושבת שבאמת, מכל הדברים האלה שאת עכשיו העלית, שיש פה כל כך הרבה רבדים של חשיבה או של חישה, של המרחב ושל הקבוצה ושל המוזיקה ואת עצמנו, שהכל הופך להיות משהו שאנחנו חשות ואולי מתקשרות, כמו שאת תיארת עכשיו, השקיפות הזאת, שאני גם מאוד שקופה בהתנהלות שלי באופן כללי ובקבוצה, אבל באמת אולי זאת הייתה טעימה גם בעיניי של הרזולוציות שמעניינות אותנו כעוסקות בתחום הזה, וכמה זה משפיע, ושזה דברים שאנחנו נרצה בהמשך גם לצלול לתוכם. כי לי יש המון מה להגיד על כל מה שאמרת עכשיו, ואני לא אגיד אותם עכשיו. כי באמת היום אני רוצה שרק ככה ניתן את ה... תאימה הזאת של ההמשך, או אולי גם בשביל עצמנו לראות לכמה כיוונים אנחנו יכולות להתפתח עם הדבר הזה, כן? אבל אולי בכל זאת תגידי ככה קצת, כי אני רוצה לשמוע. אז אני אגיד, אני רק אשקף ממש בקצרה, שאני למדתי את התחום של הצ'קרות, של מרכזי האנרגיה, אז אני ממש ראיתי בהתפתחות של השבוע הראשון של אחרי השבעה באוקטובר, השבוע השני, שבוע השלישי, ממש יכולתי להרגיש שהצ'קרות, שכאילו אני צריכה להתחיל מהראשונה, מהאדמה, בהרסול הזה המאוד אימאי של להרגיע, כי מבחינת מוזיקה של צ'קרות, אז גם תופים היא של צ'קר הראשונה, היא הדאון, דאון, דאון, האדמה, הרגליים, אבל גם מוזיקה שהיא אתנית ומביאה לנו תחושה של כמו אימא כזאת, מארסלת, ומחברת אותנו, זה נושא אחר, כאילו לתרבות שלנו, לאתניות שלנו, שדווקא שם זה הרגיש לי מאוד מסוכן להתעסק עם מוזיקה בעברית. בשבועות הראשונים לא רציתי מילים בעברית, כמעט. זה הרגיש לי טריגר. הטקסטים. אבל מה שרציתי רק להגיד זה שמבחינתי בפריזמה שלי אז ממש ראיתי איך אני עולה במערכת הצ'קרות עם הזמן, ככל שהזמן חלף, ואחרי לדעתי בשבוע השלישי הרגשתי את הצ'קרה השלישית, שזה אוקיי, עכשיו צריך להדליק את האש וצריך באמת להתחיל להביא אולי סוג של התחלה של תקומה ופריקה. פריקה, האמת שפריקה, אני מההתחלה רציתי פריקה, כי באמת בתחושה שלי היה צריך כל הזמן, כמו שאמרתי, לרוקן, לרוקן, לרוקן. אני הרגשתי את הטראומה מצטברת לי בתאים, והתנועה, שזה באופן כללי, בעיניי העוצמה של להיות בתנועה מודעת ולעבוד עם הגוף, אז צריך באמת לפרוק, ולפרוק זה דרך הנשימה, זה דרך התנועה, זה דרך הזיעה, אז זה דרך השמיעה הזאת של המוזיקה שבעצם היא עושה לי איזה מין, איך אומרים את זה, כמו ה-mirror neurons, כאילו שאני מהדהדת עם משהו שחיצוני לי, ושזה לא רק המחשבות שרצות לי כל הזמן, אלא יש מוזיקה שמוציאה אותי טיפה מעצמי, כלומר היו פה המון רבדים שבמובן מסוים הרגשתי שיש לנו, לעוסקים בתחום הזה, כלי רב עוצמה להתמודד עם
דבר הבלתי יאומן ובלתי נסבל שקפץ אלינו פתאום. אז אני חושבת שעל זה אנחנו רוצות לדבר, נכון? על הקטע גם של התחום שלנו, של העיסוק הזה, של הריקוד ותנועה מודעת וריפוי, מה זה ריפוי בשבילנו? מה זה גם הדיסוננס שבין מהו ריפוי לגוף ומהו ריפוי לנפש בתוך השיעור, אני חושבת שזה מה שאפשר, אנחנו יכולות לדבר עליו עוד בהמשך, וגם עד כמה שכל אחת מאיתנו קצת כמו מנצח לתזמורת יכול לקחת את אותה יצירת בטהובן ולהנפיח בה חיים שונים, פשוט כי ככה אנחנו מרגישות את המוזיקה. אז מה שאני מרגישה בשיעור, מה שאת מרגישה בשיעור, איך אנחנו מתמודדות עם זה ומה קורה בקבוצה. כן, עולה לי להגיד על מה שאמרת עכשיו, שבאמת השונות הזאת היא, אנחנו דיברנו על זה פעם בעבר, שבעצם כל אחת היא כמו תרופה אחרת, יש לה את האיכות שלה, וכל מי שמגיע לשיעורים שלנו מקבל את התרופה שזה המהות שלנו בעצם, והשונות והייחודיות שלנו כבני אדם, ואז כמובן כמנחות והבחירות של המוזיקה והאינטרפרטציה של המוזיקה, שזה תמיד מרתק אותי לראות כמה כל אחד זה ייחודי, ייחודי, ובעיניי זה חלק מהיופי של המפגשים האלה, שבעצם אנחנו כמנחות מביאות את עצמנו בצורה מאוד בלתי אמצעית, מעצם זה שאנחנו נאות, שאנחנו בחרנו את המוזיקה, שאנחנו, מה המילים שיוצא לנו מהפה, אז יש שם מהות מאוד מזוקקת בעיניי. נכון, אני אבל ממש ממש מתרחקת מהתפיסה של אני תרופה. אני יותר רוצה לחשוב על עצמי כאני רוקחת, וכל אחת בקבוצה היא רוקחת לעצמה מתוך הבית מרקחת שנפתח, שהוא רב מימדי, כי יש מלא אומנים שעוזרים לנו במוזיקה, עם השירה שלהם, עם המוזיקה שיצרו. אני מרגישה שכל אחת מקבלת את התרופה היהודית לה, כי היא מסוגלת לבלוע אותה. וכל אחת בזמן שלה גם. אז הרבה פעמים תלמידות יגידו שזאת אני, ואותי זה הדבר הכי מפחיד. זה עושה לי לא טוב שמישהו ייתן לי כזה כוח, כשבעצם במציאות, באמת לאמיתה, אני פה בשביל עצמי, וגם אני מתפרנסת מזה, ואני נותנת, רק כמו שאת אמרת, את המהות המזוכחת שלי, באיך שאני יודעת להיות אני, וכל אחת בשיעור, בקבוצה, מגלה את הכוחות ריפוי של עצמה בכוחות עצמה. היא זו שמזיזה את הגוף שלה, היא זו שמבינה את התובנות שלה, היא זו שמרגישה את הרגשות שלה. אני לא עושה מזה כלום עבורה, היא. וכשהיא מקבלת את העוצמה האישית שלה, היא מגלה את הכוח של הריפוי שטמון בה. כן, אז אני חושבת שזה באמת כבר הגדרה מאוד יפה למה זה ריפוי, אולי בפריזמה הזאת, שהריפוי הוא קודם כל משהו שכל אחד ואחת מאיתנו הם מוצאים בתוכם, ובאמת המרחב הזה או הקבוצה והמפגשים האלה מאפשרים למי שנוכח בהם ללמוד שבסופו של דבר הריפוי הוא אצל כל אחד מאיתנו, ואין מישהו שיושיע אותנו ככל שהייתי רוצה שיהיה מישהו שיבוא במטה קסמים וירפא אותי לחלוטין. אני חושבת שאני היום במקום שאני מבינה שאין דבר כזה, כלומר זאת פנטזיה,
ואולי יש בזה, במה שאת אומרת, עדי, כבר קריאת כיוון למה זה ריפוי בגדול בשבילנו, זה גם לתת לאנשים להבין, אבל באמת, או לחוות, שזה משהו פנימי שנובע מבפנים. איי, אמן, אמן. אמן, אמן. זהו, אז אני... במקרה שיש לך גילים של סמל הרפואה? זה לא מקרה. זה יותר של הנחשים, שנכון שזה ספר, סמל הרפואה, אבל זה בגלל החיבור לנחשים שאצלי בבית. אוקיי. זה באמת מפגש ראשון שאנחנו מקליטות, ו... אז גם תכירו אותנו יותר ותשמעו על המסע האישי של אולי עם המילה healing, כן, אני עושה quotation marks, אבל במפגשים הבאים חשבנו שכל אחת תראיין את השנייה יותר לעומק, כדי שתדעו מי אנחנו ומה אולי יש לנו לתרום. ואז אנחנו נצלול לתוך המון נושאים שקשורים בעיסוק שלנו, שזה גם המילה הילינג, היא תהיה המטריה הגדולה, כן? אבל באמת, גם. כן? מה זה החיבור הזה למודעות? אולי עוד דברים שיעלו? עדי, יש לך עוד ככה final words? שהשיח עצמו בינינו הוא בראש ובראשונה לגלות מתוך עצמנו. אני מקווה להפריה הדדית ולהתחדד יותר, שזה לא רק מה יש לנו לתרום החוצה למי שרוצה לה להקשיב, זה גם בינינו. אני כל כך מתחברת לזה, אני חושבת שבשנים, בכמה שנים האחרונות אני הבנתי שיש גבול לכמה אפשר להתפתח לבד, ולקבל את השיקופים האלה ואת הדיוקים האלה, אפילו כמו שאמר, אני מתרחקת מלהיות תרופה, אני יותר רוקחת, את יודעת, זה כאילו בשבילי עושה, וואי, נכון, כאילו זה, אז אני נורא אוהבת את ה, גם את ה, אני מרגישה שאני אתגלה לעצמי דרך המפגשים האלה, ושאולי בשבילי יש בזה ריפוי. בשבילי על בטוח, כי אני הייתי צריכה לאסוף את עצמי משלולית הבוקר, אז תודה. אז אולי גם נגיד ש come as you are, כן. as is, וגם למפגשים בינינו, ובאמת חשוב גם לבוא ולדבר, או אולי אפילו יותר חשוב, לדבר גם כשזה לא מושלם, כשזה לא שלם, כשאנחנו צריכות לאסוף את עצמנו, ולראות מה מתגלה מזה. ודבר אחרון. אוקיי. זה לדבר בלי לרקוד. זה בשבילי הילינג מאוד גדול. וואו, לא חשבתי על זה, נכון? מהמם, לדבר בלי לרקוד. אז תודה רבה, ואנחנו ניפגש בפרק הבא. נכון? אז תודה רבה לכל מי שהקשיב והקשיבה, ותודה רבה, ועד הפרק הבא. ביי. ביי.